אחד הנציגים של אחד המדינות ערב בא אליו ואמר דוקטור איקס, אמר כן, הוא אמר אנחנו חותמים אתכם הסכם שלום, אבל מאחלים מאוד שאנחנו חותמים עם יהודים של 67 ולא 73. מדינת ישראל זכתה בתקופה האחרונה לאחד מהנקודות אור, אם אפשר לומר, באזור שלנו, לדבר שנקרא הסכמי אברהם. מספר מדינות שחתמנו איתם על הסכם. מה אתה חושב על ההסכמים הללו? הסכמים משובחים, הסכמים מבורכים, וצריך ללמוד ממנו שני דברים. הפקת לקחים. אחד, צדקת דרך. הציעו לנו נורמליזציה מול העולם המוסלמי תחת חזרה לגבולות 67, החזרת שטחים. אם אנחנו מאמינים ששטחים האלה שלנו ולא מוכנים להחזיר, עובדתי בלי החזרת שטחים ובלי חזרה לגבולות 67, באו וחתמו אותנו הסכם שלום. איך אתה מסביר את זה? כי כל מדינות האלה שחתמו איתנו הסכם שלום, וסעודיה שהייתה אמורה לחתום איתנו ובעזרת השם היא תחתום איתנו הסכם שלום, ראו איום גדול יותר נגד עיניהם, וקוראים לזה המשטר האיראני. המשטר האיראני הוא שיעי, הם סונים. המשטר האיראני הוא פרסי, הם ערבים. ויש פה התנגשות אידיאולוגית. המשטר האיראני, בגלל אימפריאליזם השיעית הפורסית, רוצה להשתלט על מזרח התיכון, והם רואים את האיום ואת הסכנה. האם לאחר מה שעברנו בשבעה באוקטובר, יש סכנה להסכמים הללו, או חשש למדינות הללו או מדינות אחרות מלהמשיך ולחתום איתנו כאלו הסכמים? להפר, הם לא יפרו. כי ההסכמים האלה חתומים, ושיתופי פעולה יש. שיתופי פעולה האלה זה לא רק כלכלי, זה צבאי, ביטחוני, מודיעיני. והאיום המשטר האיראני עדיין חי וקיים. לכן המדינות האלה יכבדו את ההסכם, את קיום ההסכם. אמא מה? כמה ייקחו ברצינות את ההסכם וישענו על ההסכם, זה סיפור אחר. ובמה זה תלוי? בנו. אני זוכר אחת המקורות שהיה בחתימת הסכם אברהם שם במדינות ערב, אחת הנציגים של אחת המדינות ערב בא אליו ואמר דוקטור איקס, אמר כן, הוא אמר אנחנו חותמים אתכם הסכם שלום, אבל מאחלים מאוד שאנחנו חותמים עם יהודים של 67 ולא 73, עם ישראל של 67 ולא ישראל של 73. מה הוא רוצה להגיד? מה אני מצפה ממך להיות? להיות רוטוויילר, להיות ג'וקר. אותם נועזים, אותם לוחמים, אותם אנשים שיודעים לנצח אנחנו רוצים. למה? כי אנחנו תקועים מול המשטר האיראני. עכשיו מה הסיפור? מחבר את זה לשביעי לעשירי. אם בלי תמונת ניצחון, בלי ניצחון, נצא מעזה, אתה בא ואומר לאותו בן אדם שחתמת עם אנשים של 73 ולא 67. בשפה אחרת אתה בא ואומר לאותו בן אדם, אל תשים עליי את כל הקלפים שלך. אני לא סוס הדוהר שאתה מצפה. אם הוא לא שם את כל הקלפים שלו עליי ולוקח חצי מהקלפים שלו, איפה הוא לא הולך לשים? על מי הוא שם? מקום אחר. שמי הוא המקום אחר? משטר האיראני? כן. זה כל הסיפור. מזרח התיכון צריך אנשים. מאמינים. אורך רוח, צדקת דרך, רוטוויילרים, אכזרים. תכניס את כל מה שדיברנו בתוך זה. מאמינים. שלושת הקפים אתה אומר. שלושת הקפים האלה, כוח, כסף, כבוד. אם יש לך את שלושתם, ידפקו לך בדלת. אם אין לך את שלושתם, אתה מפסיד במזרח התיכון. עוד משפט אחד אני רוצה בנושא של הסכמי אברהם.
שמעתי שאמרת באחד הראיונות, שטורקיה של ארדואן יכולה להיות בת ברית של ישראל. נכון מאוד, אני תמיד אומר את זה. תסביר. הטורקים מאמינים בהמשך היותם כאימפריה עוסמנית. המשטר האיראני מאמין בהמשך היותו כאימפריה פורסית, שיעית, הפעם. שוב פעם תיאולוגיה. הם מסתכלים על עוסמנים, סונים, טורקים. הם מסתכלים על איראנים, פורסים, שיעים. יש פה התנגשות. עד כדי כך ההתנגשות הזאת חיה בוערת וקיימת, שהשיתוף פעולה שלנו עם הטורקים, טורקיה, התבטא במלחמת אזרבייג'ן מול ארמניה. שיתוף פעולה של 100% שם היה. או עד כדי כך מתבטא השיתוף פעולה שלנו עם הטורקים, שטאיב, אחד מגורמי המפתח במודיעין האיראני, שלפני כמה זמן רצו לעשות פיגועים על אדמת טורקיה נגד יעדים ישראלים, לפני כמעט שנה. פחות או יותר, הטורקים שיתפו פעולה 100% עם מדינת ישראל ולא נתנו לטאיב, למשטר האיראני, לעשות שום פיגוע נגד יעדים ישראלים בטורקיה. איך אתה מסביר את זה? עד כדי כך שהמשטר האיראני פיטר את טאיב, כי הוא לא הצליח. איך אני מסביר את זה? תיאולוגיה שוב פעם, כי ארדואן הוא אחים המוסלמים. הוא סוני וגזע טורקי. הוא לא רוצה את המשטר האיראני פרסי עם הדת השיעי. הם בתחרות. עכשיו רוצים ג'וקר שיצטרף אליהם. מי הג'וקר? ישראל. ישראל. ישראל מעצמה סייבר? כן. ישראל מעצמה צבאית? כן. ישראל יש לה לובי חזק בארצות הברית? כן. אז הטורקים רוצים. לכן מסיבות תיאולוגיות והמתח הקיים בין טורקיה של ארדואן לאיראן של המשטר האיראני, לישראל אין סוף הזדמנויות שיכולה להפוך את טורקיה לבת ברית. פשוט יש כללי משחק משלו שצריך לכבד את כללי המשחק האלה.